להביא, אבל לא, לא. לא. אתה יכול, אבא. תחשוב על משהו אחר. מוכן? רגע, על מה לחשוב? רציתי, תחשוב על הבנקרות ההיברידית שלך, רק תעזוב את הדלת. סליחה, איזה עוד בנק נותן לך... ברגע שמתחילים לדבר על בנקים, יש אנשים שמפסיקים לשמוע. חבל. לפעמים כשלא שומעים, אפשר לפסס משהו טוב באמת. יחס כזה אישי! עכשיו אתה מבין? זאת בנקאות היברידית, אה? נשמע משהו מה? תן קצת... אתה יותר מדי... התקשרו כוכבית 8860 ובקשו לשמוע על הבנקאות ההיברידית. חבל שתפספסו משהו טוב באמת.